פרק כ"ד. ויהי דבר אדוני אלי בשנה התשיעית, בחודש העשירי, בעשור לחודש, לאמור. בן אדם, כתוב לך את שם היום, את עצם היום הזה. שמח מלך בבל אל ירושלים בעצם היום הזה. ומשול אל בית המרי משל, ואמרת עליהם. כה אמר אדוני אלוהים, שפוט הסיר, שפוט וגם יצוק בו מים. אסוף נתחיה אליה, כל נתח טוב, ירך וחטף, מבחר עצמים מלא. מבחר הצון לקוח, וגם דור העצמים תחתיה, רתח רתחיה, גם בשלו עצמיה בתוכה. לכן כה אמר אדוני אלוהים, אוי עיר הדמים, סיר אשר חלאתה בה, וחלאתה לא יצאה ממנה. לנתחיה, לנתחיה הוציאה, לא נפל עליה גורל. כי דמה בתוכה היה, על צחיח סלע סמת הוא, לא שפחת הוא על הארץ לכסות עליו עפר. להעלות חמה, לנקום נקם נתתי את דמה, על צחיח סלע לבלתי הכסות. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, אוי עיר הדמים, גם אני אגדיל המדורה. הרבה העצים, הדלק האש, התם הבשר, והרקח המרקחה, והעצמות יחרו. והעמידיה על גחליה ריקה, למען תחם וחרה נחושתה, ונתחה ותוכה טומאתה, כתום חלאתה. טעונים חלאת, ולא תצא ממנה רבת חלאתה. באש חלאתה, בטומאתך זימה, יען תהרתיך ולא טהרת, מטומאתך לא תטהרי עוד, עד הניחי את חמתי בך. אני אדוני דיברתי, באה ועשיתי, לא אפרע ולא אחוס ולא אנחם. כדרכייך וכעלילותייך שפתוך, נאום אדוני אלוהים. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, הנני לוקח ממך את מחמד עיניך במגפה, ולא תספוד, ולא תבכה, ולא תבוא דמעתך. הענק דום, מתים אבל לא תעשה. בארך חבוש עליך, ונעליך תשים ברגליך, ולא תעתה על שפם, ולחם אנשים לא תאכל. ואדבר אל העם בבוקר, ותמות אשתי בערב, ואעש בבוקר כאשר צוויתי. ויאמרו אלי העם, הלא תגיד לנו מה אלה לנו כי אתה עושה. ואומר עליהם, דבר אדוני היה אלי לאמור, אמור לבית ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, הנני מחלל את מקדשי, גאון עוזכם, מחמד עיניכם ומחמל נפשכם, ובניכם ובנותיכם אשר עזבתם בחרב ייפולו. ועשיתם כאשר עשיתי, על שפם לא תעתו, ולחם אנשים לא תאכלו, ופאריכם על ראשיכם, ונעליכם ברגליכם, לא תספדו ולא תבכו, ונמכתם בעוונותיכם, ונהמתם איש אל אחיו. והיה יחזקאל לכם למופת, ככל אשר עשה תעשו, בבואה וידעתם כי אני אדוני אלוהים. ואתה בן אדם,
הלא ביום קחתי מהם את מעוזם, משוש תפארתם, את מחמד עיניהם ואת מסע נפשם, בניהם ובנותיהם. ביום ההוא יבוא הפליט אליך להשמעות אוזניים. ביום ההוא ייפתח פיך את הפליט, ותדבר ולא תיעלם עוד, והיית להם למופת, וידעו כי אני אדוני.